חז"ל מספרים שלדוד המלך היה מלחמות רוחניות וגשמיות כל ימי חייו. חוץ מהמלחמות שהיה לו עם אויביו, צריך לדעת, חז"ל לא מסתירים, לדוד המלך גם היה יצר רע שהוא נלחם איתו מאוד, וחז"ל מספרים לנו את היצרה של דוד המלך. ועם כל זה, דוד המלך זכה להיות מלכה משיחה, רגל רביעית של המרכבה. ושואלים את השאלה, מדוע דוד המלך זכה לכאלה מעלות אחרי שהיה לו כאלה מלחמות עם עצמו, עם היצרה שלו? אבל אדרבה, זה שהיה לדוד המלך את היצרה הגדול הזה, בזכות זה הוא זכה להיות מלכה משיחה. מדוע? כי דוד המלך לא נפל בדעתו ולא עזב את הקדוש ברוך הוא בשום מציאות ובשום מצב. גם כשהוא לא הצליח, דוד המלך רץ אל הקדוש ברוך הוא, צעק אל הקדוש ברוך הוא. אחרי המעשה של בת שבע, כתוב בגמרא, דוד המלך היה מצורע חצי שנה, והסתלקה ממנו רוח הקודש, וכמה ביזיונות הוא קיבל. זה בן אדם במצב כזה, מיד מתעורר בתוכו, טוב, אז אני לא רוצה כלום, לא אכפת לי כלום. דוד המלך לקח את המציאות הזאת לעוד יותר דבקות בקדוש ברוך הוא. בזכות העבודה הזאת של דוד המלך, בכל מצב, היה מחפש תמיד את הדרך, איך אני מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, לא איך אני נפרד, גם אם נכשלתי, גם אם נפלתי. לאן נפלתי? כשאדם נופל, לאן הוא נפל? דוד המלך גילה את זה. לפני, במאורע שהיה לפני הסתלקותו של דוד המלך, דוד המלך אמר את המשפט, את הפסוק הידוע, נפלנה ביד השם כי רבים רחמיו. כשאדם יודע בנפילות שלו, שהוא בידיים של הקדוש ברוך הוא, יודע את הנקודה הזאת, מתגלים הרחמים הרבים של הקדוש ברוך הוא. ואז, מתוך כל המלחמות וההסתרות והמצוקות וכל מה שעובר עלינו, תמיד לחזור ולפנות אל הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם נזכר, מיד תדבר עם הקדוש ברוך הוא, מיד תחזור אליו, וזה נקרא תיקון רגל רביעית של המרכבה, וזה סוד הגאולה והמשיח. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.